תגידו שלום לתמי 4Edge פלוס. מכשיר חמוד בסך הכל, אחלה עיצוב מוצר, ככה הוא נראה מקרוב. עכשיו קחו שנייה כדי להגיד לעצמכם בראש מה כל אחד מהאייקונים האלה אומר. הראשון, השני, השלישי, הרביעי, החמישי והשישי. ועכשיו קחו עוד שנייה כדי להגיד לעצמכם היכן לוחצים כדי למזוג קנקן של מים חמים. בתור טובה אישית, קחו אפילו עוד שנייה ממש עכשיו ותרשמו לי את זה בתגובות למטה. אני אשמח לדעת מה דעת הקהל פה. בינתיים אני אניח ברשותכם שבחרתם את האייקון הזה. הוא מוביל למסך הזה. כמו שאתם רואים, אין בו קנקן מים חמים. לעומת זאת, אם בחרתם את אחד האייקונים בצד שמאל, אז אני שוב נאלץ לאכזב אתכם. בראשם כוס מים חמים, כוס מים פושרים והרתחה. אז איפה קנקן המים החמים אתם שואלים? אבל האם אתם בטוחים שאתם באמת רוצים לדעת? אני מזכיר לכם שהבחירה בין כחול לאדום עשויה להכניס אתכם למחילת ארנב מאוד מפתיעה. ובכן, קנקן המים החמים ואיתו עוד מדף שלם של כלי קיבול מגוונים בטמפרטורות שונות מסתתרים כולם בתוך הקנקן הכחול דווקא. ותודו שלא ראיתם את זה מגיע. הנה, זה מה שקורה כשלוחצים עליו. אנחנו רואים שבתוך הקנקן הכחול מסתתר קנקן כחול נוסף. זה כנראה קנקן מטריושקה כזה, ואיתו גם קנקן חם, קנקן פושר, סיר בישול, והאופציה לייצר כלים נוספים למקרה שבא לנו גם קרף או פינג'אן. אבל אני רוצה לחזור שנייה אל המסך הראשי, ולשלושת הסיפורים שהוא מספר כדי לשקר לנו. סיפור הנראות, סיפור האופי, והסיפור הלא באמת דו-ממדי. נתחיל בסיפור הנראות. אנחנו כידוע יצורים ויזואליים, ואנחנו משתמשים בחוקי הגשטלט שדיברתי עליהם בעבר, כדי לעזור לנו לארגן את העולם סביבנו. מי שרוצה הרחבה על הגשטלט, תלחצו על הקארד פה למעלה. אחד הדברים שמשפיעים על התפיסה שלנו בצורה החזקה ביותר הוא צבע. יש לנו ממש אזור שלם במוח שמוקדש ספציפית לעיבוד צבע. כאן, מכיוון שגם הצבע וגם מיקום האייקונים במרחב מייצרים לנו את אותן הקבוצות, הסיפור שמתקבל הוא חזק וחד משמעי במיוחד. כל האדומים משמאל. ומכיוון שהקישור בין חום לצבע האדום הוא קונבנציה סופר חזקה, שעוברת חיזוק נוסף כל יום בכל מיני הקשרים, כולל בכל פעם שאנחנו רואים ברז, אנחנו אוטומטית מבינים כאן שכל אזור המים החמים נמצא בשמאל. ולכן כמובן שנחפש שם גם את הקנקן. ולא רק שאנחנו מבינים איפה הוא כן נמצא, אבל למקרה הקלוש והלא סדיר שמשהו לא יסתדר ונצטרך לחפש אותו, אנחנו גם מבינים איפה הוא בטוח לא נמצא, בטוח לא בקנקן הכחול. שוב, בגלל אותה הקונבנציה. כחול זה קר, אז אין מצב שזה יהיה שם. כך שמה שנשאר לנו הוא רק אייקון התפריט, שאני מאוד מקווה שבחרתם בו, כי אז אמנם טעיתם, אבל לפחות אתם חושבים בהיגיון. ויש עוד משהו שמחזק את הוודאות שלנו שזה לא נמצא בקנקן הכחול. זה הסיפור השני שהמסך מספר, סיפור האופי. הוא מספר לנו שהנה, יש כאן פריטים שמבצעים פעולות, שזה 5 האייקונים המיוחדים, ועוד פריט שמבצע ניווט לתפריט פנימי יותר, שזה הכפתור האחרון עם החץ. האופי של שני סוגי פריטים הוא שונה, אחד פעולות והשני ניווט. והמעצבים היו מספיק חכמים ואדיבים כדי לסמן לנו את כפתור הניווט בדרך מיוחדת, שלא נתבלבל חס וחלילה בינו לבין כפתורי הפעולה. ואין לנו שום דרך לדעת שהם פשוט שיקרו, כי בפועל אחד האייקונים הוא כן כפתור ניווט שמתחזה לכפתור פעולה. וגם על כפתורים מתחזים כבר דיברתי פעם, כאן בקארד למעלה. אז גם בסיפור האופי הוא שקר וכזב, לא היה ולא נברא, עורבא פרח. כך שגם הנראות וגם האופי מספרים לנו את אותו השקר, הם תיאמו גרסאות כנראה. אבל הסיפור הבאמת מעניין הוא הסיפור השלישי, הסיפור הלא באמת דו-ממדי. הרי כל פריט ברשימה שלנו מוגדר על ידי שני דברים, גודל וחום. אלה שני הממדים שלנו. והמעצב שעבד על הממשק כנראה אמר, הנה, אנשים יכולים לבחור קודם גודל ואז טמפרטורה, או קודם טמפרטורה ואז גודל. הסדר לא באמת משנה. זה סימטרי לגמרי, ולכן מדובר בהחלטה שרירותית, אפשר פשוט להטיל מטבע, או סתם אני אחליט מה שבא. ואותו מעצב הלך על גודל. קודם בוחרים עם גדול או קטן, ואז חם או קר. על פניו נשמע לגיטימי. אבל יש כאן שתי בעיות. דבר ראשון, הוא לא עשה את זה טוב. ברגע שהוא צבע את הקנקן בכחול, הוא לא אמר זה הגודל והטמפרטורה תהיה בשלב הבא. אלא הוא אמר, יש כאן קנקן קר. תגידו את זה 3 פעמים ברצף מהר. יש כאן קנקן קר. או שתרשמו לי את זה 3 פעמים ברצף בתגובות, זה גם תופס. עכשיו, קנקן ריק, לא צבוע, היה עושה את העבודה הרבה יותר טוב, בלי להטעות אותנו. הוא לא היה מתחייב על חום, אלא רק על גודל. וקנקן ריק עם איזה אייקון של תפריט או ניווט בכלל היה מושלם, כי הוא גם היה מסביר לנו שהולך להיות שלב נוסף. זאת הבעיה הראשונה. פשוט לא עשו כאן עבודה טובה, בעיניי כמובן. אבל הבעיה השנייה דווקא היא הרבה יותר מעניינת, ויותר קשורה בקוגניציה שלנו ובתפיסה ויזואלית. קודם כל, מבחינת מהירות העיבוד האנושי, צבע מעובד הרבה לפני גודל. זה עוד חזק יותר שמקבל עדיפות אצלנו. אבל זה בכלל לא משנה, כי למרות מה שנראה לנו, ולמרות מה שהמעצב כנראה חשב, תפיסתית אין כאן בכלל מימד של גודל. כל האייקונים הם בדיוק אותו גודל.
הבדלי הגדלים בין הכוס לקנקן הם לא משהו שאנחנו רואים כאן בעיניים, אלא משהו שאנחנו מוסיפים למשוואה ברגע שזיהינו את שתי הצורות, פירשנו אותן בראש בתור כוס וקנקן, ואז מההיכרות שלנו עם העולם, מהזיכרון שלנו, הוספנו את העובדה שקנקנים הם לרוב גדולים יותר מכוסות. כלומר, זה מידע שנכנס הרבה יותר מאוחר, הרבה אחרי שהחלוקה הצבעונית כבר נקלטה והשפיעה על קבלת ההחלטות האוטומטית שלה. אילו באמת היה כאן אייקון אחד ענקי של קנקן, ולצידו אייקון קטן של כוס, אז באמת שני הכוחות היו קצת יותר מאוזנים, ואפשר היה לשחק עם הגודל וכמויות הצבע בתוך האייקונים, כדי לראות מי לוקח מתי. מה שהיה מתקבל במקרה כזה, ידוע בפסיכולוגיה הקוגניטיבית בתור אחד הסוגים של מטלת סטרופ, שגם עליה כבר דיברתי פעם, אני אקשר בסוף גם לסרטון הזה. אז בעיניי הממשק הזה הוא מאוד לא אינטואיטיבי. עכשיו, ישנם מקרים שבהם אפשר לנסות להצדיק ממשק שהוא לא לגמרי אינטואיטיבי, בטענה שהמשתמשים ילמדו. אם באמת יש לנו טרייד-אוף דרמטי בין אינטואיטיביות מיידית לשיקולים אחרים, במערכות מומחה, במקרים של קהל שבוי וכדומה. ובמקרה הזה של תמי 4 שעומדת שנים בבית של משפחה, אפשר תיאורטית לטעון שהמשפחה תתרגל, למרות שעדיין אין כאן שום טרייד-אוף כזה ואין סיבה להתפשר על זה. אבל במקרה של תמי 4 שעומדת בחדר המתנה נגיד, אי אפשר לבנות על עקומת למידה והתרגלות. וזו הסיבה שהתמי 4 בחדרי המתנה תמיד מקושטות במגוון פתקים עם הסברים שמספקים מלא חומר לסושיאל של אנשי UX ברחבי העולם, כמעט ברמה של מעליות. אבל אתם מכירים את הפתגם הידוע, מי שנכווה בקודחין נזהר בממשקין. יש הבדל ענקי בין לא אינטואיטיבי לבין ממש מטעה בזדון. כשאנחנו ממש אומרים למשתמש, לך ימינה, ומספקים לו חץ שמאלה, החץ הוא הרבה יותר חזק מהאמירה. שוב, מכיוון שאנחנו יצורים ויזואליים. אגב, למי שחושב שאנחנו יצורים ויזואליים זו מין אמירה פילוסופית כללית כזאת, לא. זאת אמירה מאוד קונקרטית ומדידה. זה אומר שמתוך האזור במוח שמוקדש לעיבוד מידע שמגיע מהחושים, חוש הראייה מקבל כפול מכל שאר החושים ביחד. אגב, השני הוא לא שמיעה כמו שרובנו חושבים, אלא דווקא עם מישוש. אצל כלבים אנחנו רואים העדפה דומה לחוש הריח, אבל שימו לב שהיא הרבה פחות דרמטית מאצלנו, הרבה פחות חריגה לעומת האחרות. כלומר, אנחנו מסתמכים על הראייה אפילו יותר ממה שהכלבים מסתמכים על הריח. חוש השמיעה משחק את התפקיד הזה אצל הטלפים, וחוש המישוש אצל חפרפרות למשל. זה פירוש האמירה שאנחנו יצורים ויזואליים. זו הסיבה שאנחנו מאמינים למה שאנחנו רואים. זו הסיבה שקסמים עובדים עלינו כל כך טוב. וזה למה חפרפרות לא באות לראות הופעות של קוסמים. לכן, כשאנחנו באים למזוג קנקן מים אדומים ונאלצים ללחוץ בשביל זה על קנקן מים כחולים, גם אם כבר התרגלנו מזמן, זה ימשיך לעצבן אותנו כל עוד נמשיך להסתכל על המסך. רוצים משהו שיעצבן אתכם רק חלק מהזמן שאתם מסתכלים על המסך? תעשו לייק וסאבסקרייב ואני מבטיח להשתדל לעמוד ברף הזה. ובינתיים אני חושב שהרווחתם ביושר את הדבר שחיפשתם בתחילת הסרטון, קנקן אדום.